בואו איתי להכין קורנפלקס עם חלב. כפי צלחת. חלב אני יחסית אוהבת, חלב רגיל. והכי חשוב, הקורנפלקס. אוקיי, דבר ראשון לוקחים את הצלוחית, ואחרי זה לוקחים את הכפית. אחרי זה פותחים את הקופסה של קורנפלקס. הקופסה של קורנפלקס, שמים לא הרבה, יצא לי הרבה, לא נורא. מביאים את החלב, שהופכים טעים. רגע. שהופכים טעים. זה ימי.